סימילאק, בגלל המדע. בגלל המדע אנחנו יודעים שתינוקכם מתחיל לבנות את מערכת החיסון שלו עוד כשהוא ברחם, שכ-70% ממערכת החיסון שלו נמצאים במערכת העיכול, וששינה תורמת לתפקוד מערכת החיסון של תינוקכם. בגלל המדע פיתחנו בעבורכם את סימילאק אדוונס פלוס. סימילאק אדוונס פלוס, הסימילאק המתקדם ביותר בעולם. לכל שאלה חייגו לצוות המומחים או ייכנסו לאתר. סימילאק. בגלל המדע, מבית אבוט.